חושבת שהמשפחה שלי מצד אחד חובה איתי המון, עד שאני לא חובה איתי המון כי אני לא אוהבת לשתף. והם ראו, ההורים שלי, שאני עוברת תקופה לא קלה. הרבה השמצות, הרבה דברים שהם לא נעימים. ובאיזשהו מקום הם הרגישו גם שהם לא תמיד יכולים להגן עליי כאן. זה קשה. תראי, היא לא רצחה את אף אחד. היא לא אנסה, היא לא גנבה. היא התאהבה לבן אדם הלא נכון, בזמן הלא נכון. אבל לא, מאמא, אני לא עוזרת, אני ארוס עכשיו. מה זה בן אדם לא נכון? לא, זה לא מבחינתי. מבחינתי הוא בן אדם הכי טוב. כאילו, מה שהם מאשימים אותה. אבל מה כל השיימינג הזה? זה שיימינג, זה בולינג, אני לא יודעת. ואני מבינה שבנות נפגעו. אני מבינה את הציפיות ואכזבה ופה ושם. אני לא חושבת שכל זה היה קורה אם קטי לא הייתה מצליחה בתחרויות, במקביל. בוא נגיד, אם היא הייתה מספר 4 בנבחרת, אני לא חושבת שזה היה קורה. אלה ימים קשים עבור קטי ספיצ'קוב ומשפחתה. הגולשת האילתית בת ה-20, המדורגת ראשונה בעולם, הייתה עד לא מזמן מקור עצום לגאווה. אך כעת היא בעיקר מתקשה להתמודד מול גל החור שמאיים להטביע את שמה הטוב, והכל בגלל אהבה. בשבילי, בסופו של יום, זה סיפור יפה. באמת אני אומרת לך, ממש טוב לנו בזוגיות ביחד. אנחנו אוהבים, אנחנו תומכים, במיוחד בתקופה הקשה הזאת. אין מה לעשות. אנחנו, אתה יודע, משלמים את מחיר האהבה. Say, at least someone is loving you, I know. I just wish they had a better reason, though. לפני 7 חודשים נחשף כי ספיצ'קוב מנהלת רומן עם מאמן נבחרת ישראל לנשים, הצרפתי פייר לוקה. מאז אותה חשיפה, חברותיה של קטי לנבחרת ניתקו את הקשר, כאשר הן דורשות שהישגיה בשנה האחרונה ייפסלו, וכי מקומה המובטח באולימפיאדת טוקיו יילקח ממנה, כי לדבריהן היא נהנתה מיתרון תחרותי בשל הקשר הרומנטי עם המאמן. קרע מאוד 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 גדול, ומבחינתי אני לא רואה עכשיו שהם ממשיכים בצורה של הנבחרת עד שהם לא מעיפים אותי הביתה. זאת אומרת, עד שלא מאפסים את הנקודות או עד שהם יצליחו לשלול ממני את הזכות לאולימפיאדה על זה שהתאהבתי. את מרגישה שהם יעשו הכל כדי להעיף אותך הביתה וכדי שאת לא תהיה נציגת ישראל באולימפיאדה? לגמרי, והן ביחד עם ההורים שלהם עושים כל דרך אפשרית כדי לא לתת לי את מה שעבדתי בשבילו הכי קשה כל החיים שלי. זה הזוי, זה מצב הזוי. פייר לא יפלא אותך לטובה בגלל האהבה שצמחה ביניכם? מהיום הראשון שאני ופייר פיתחנו זוגיות או רגשות אחד לשני, ידענו להפריד בצורה מוחלטת בין החוף לים. שזה אפילו הפתיע אותי עד כמה זה היה מופרד. זאת אומרת, היה בחוף כשקטי ופייר לבד, והיה כשאנחנו בים עם הנבחרת, עם הגלישה. זה היה שונה לגמרי, ובגלל זה אני בטוחה שאף אחד לא התלוננה או לא אמרה שום דבר רע על העבודה של הנבחרת. הטינה שבין ספיצ'קוב לבין מתחרתה העיקרית, נוי דריאן, קבע סיי שפל חדשים בחודשים האחרונים. באליפות ישראל האחרונה שנערכה בסוף דצמבר, סגנית האלופה דריאן ירדה מהפודיום כאשר הוענקה לקטי מדליית הזהב. חודשיים לאחר מכן דריאן לא הסתפקה בכך ואף עתרה כנגד ספיצ'קוב על כך שחסמה אותה באופן לא חוקי ומנעה ממנה לזכות בזהב. היא יצאה בהרבה השמצות נגדי שחסמתי אותה, ובשיוט מדליות יושב על הסירה שופט בינלאומי, ברמה הכי גבוהה. והוא שופט שהיא טעתה. אחרי שהוא שפט שהיא טעתה ונתן לה עונש, היא מנסה בחוף לערער עליי. גם בחוף לא מקבלים את הערעור שלה. בזמן הזה יוצאת בתקשורת, יוצאות ויוצאות עוד הודעות, שאני חסמתי אותה, שאני הפרעתי לה. וגם בארץ החליטו שהיא זאת שהייתה טועה, שלא עשיתי שום דבר כדי לחסום אותה.
ועדיין אנשים מרשים לעצמם לשפוט ולהגיד, בלי להתבסס על שום עובדות. על אליפות העולם, נוי דריאן אומרת, הוכחתי שאני טובה יותר ממנה אפילו בפור. היא לא השיגה אותי גם בשיעות המדליות. קטי נוסעת לטוקיו באופן לא חוקי. עצוב לי שזה מה שקורה. זה מבחינתי כאילו, זה כל פעם בדיחה מחדש. סיימתי את המבחנים עם 62 נקודות. נוי סיימה עם 33 נקודות, מאיה ונוגה סיימו עם נקודות שליליות. גם אם מורידים את נקודות של יפן, אני עדיין בפור על כולן. נוי הוכיחה שהיא זאת שהטעתה בשיעות מדליות, ואני בטוחה שבלי הטעות שלה היינו מגיעות הרבה יותר קדימה, שתינו בתחרות. העליהום על ספיצ'קוב הגיע גם מכיוונו של מאמן נבחרת ישראל לגברים גור שטיינברג, שתקף את הגולשת הצעירה ואת מאמנה הצרפתי, ואמר כי קטי ומאמנה התנתקו לאחרונה משיתוף פעולה עם ספורטאי ואנשי המקצוע באיגוד השייט. כלומר, בחירה של קטי ולוקה על פני נוי תפגע גם בסיכוי הצלחתו של שחר צוברי, בכך שלא יתאפשר שיתוף פעולה בין הצוותים. גור פגע בי בעיקר כי הוא מאמן מאוד מוערך. בלי להיות בכלל קשור לנבחרת הבנות. בלי לראות אותי באימון אחד. בלי לבוא ולפרגן לי אחרי שום תחרות. מגיע ואומר שלא מתאים לשלוח אותי לאולימפיאדה. ברור שזה מאוד פוגע. וגם שם הוא לא מסתמך על שום עובדות. שחר למעלה, רווחים גדולים יחסית, יוצאים בימני. שחר הגיע והצטרף. ושחר יודע את זה שכל דבר שהוא צריך מפייר או כל דבר שהוא צריך ממני, תמיד שם, ותמיד שם בשביל לעשות שיתוף פעולה, ובסופו של דבר לעשות הכי טוב למדינת ישראל. זו המטרה של שנינו. מי שתמכו בגרסתה של ספיצ'קוב לאורך כל הדרך, הם איגוד השייט והוועד האולימפי, שטענו כי מכלל העדויות וחוות הדעת, עולה כי ברמה המקצועית לא הייתה העדפה או יתר התייחסות לגולשת קטי ספיצ'קוב. הישגיה של קטי נכתב נובעים מיכולותיה הטובות יותר מאשר של חברותיה לנבחרת. היא הגולשת ההישגית ביותר בנבחרת הישראלית בפער משמעותי. ולמרות זאת, ספיצ'קוב מודע כי במחשבה שנייה היא ומאמנה היו עושים דברים מעט אחרת. תראה, אני ופייר מבינים היום שעשינו טעות בזה ששמרנו את זה ולא שיתפנו את איגוד השייט או את הוועד האולימפי ישר. יש חוקים בארץ, זאת אומרת, יש את הקוד האתי, ובאמת פייר כמאמן שבר אותו, והוא צריך לשאת באחריות, וזה מה שהוא עשה. קטי ספיצ'קוב לא בורחת מאחריות למרות שלא עברה על שום חוק או תקנה. אבל את המחיר היא משלמת בכל זאת. כרגע, ללא מאמן, היא צריכה להכין את עצמה לאתגר הגדול ביותר בחייה. אולימפיאדה טוקיו. מה המטרות שלך לאולימפיאדה טוקיו 2021? המטרות שלי לטוקיו 2021 זה אותן מטרות שהיו לקיץ הקרוב, מדליית זהב. את יכולה להביא למדינת ישראל מדליית זהב ראשונה לספורטאית אישה? אני מאוד מקווה. אני מאמינה ש... אם יש לי את השקט של האימונים, ואם אני מרוכזת בספורט, ואני עושה את מה שאני אוהבת, אני לא רואה סיבה שזה לא יקרה. מטעמן של הגולשות נוי דריאן ומאיה מוריס נמסר, לא במקרה מיד, עם מינוי לי קורזיץ המקצועית ונקיית הכפיים למאמנת לאומית, היא הביאה את נוי למרחק נגיעה ממדליית הזהב באליפות העולם באוסטרליה, שהייתה מקנה לה גם את הכרטיס לאולימפיאדה. קטי, הם אומרים, הסתרחה מאחור בתחרות הזאת עד כאן.